שלום לאלירון אוחיון, מפיק ובעל חברה לצילום אירועים. נכון. אז ככה אני רוצה שתעשה לי סדר. מה זה אומר להפיק אירוע? להפיק אירוע זה אומר לדאוג לכל מה שקורה סביב האירוע, לאחר שהם מצמצמים ומראים להם את המקומות. באינטרנט, בתמונות. משם ממשיך איתם הלאה, למקומות. מראה להם את המקומות. יושב עם אנשי המכירות ויודע לשאול גם את השאלות הנכונות, שזה שאלות שיכולות לחסוך עשרות אלפי שקלים. ומשם זה יוצא יותר זול. בתור מפיק מגיע לאולם, אתה מקבל מחיר הרבה יותר אטרקטיבי. זוג מגיע עם כל כך הרבה אינפורמציה מהאינטרנט, איך בעצם ממקדים אותו? פה אנחנו ממקדים בדיוק את החליפה המתאימה לכל זוג. מעולה. ומראים לו גם למה. למה זה מתאים לו ולמה זה פחות מתאים לו. איך הגעת לתחום הזה? אבא שלי היה בתחום האולמות, ומשם גלשתי לתוך זה. 30 שנה אחורה, התחלת צלם אירועים, נכון? צלם אירועים לגמרי. משך אותך כאילו התחום הזה? התחום הזה כן. כן, התחום הצילום משך אותי מבחינת היצירתיות והאומנותיות, זה משהו שחשבתי שאני רוצה ואוהב להתעסק בו. מה שונה עולם הצילום וגם ההפקה ממה שהיה לפני 30 שנה, כשהתחלת את המקצוע? אז אם היית רוצה לסגור איזשהו אירוע ויש לך חתונה, אז אתה פשוט, יש לך 3-4 מקומות באזור ואתה ניגש, מקבל מחיר, זה המחיר, אין יותר מדי, אתה לא יכול יותר מדי להתפזר, כי זה מה שיש. אז זה היה פעם. נכון להיום, כל נושא התאורה וההגברה והמפות והעיצוב והרצפה והמעצבת הרבה יותר מורכב. ואנחנו כאן בשביל למקד את זה היום. גם עולם הצילום השתנה בהרבה, כאילו, אתה יודע, פעם היו מצטלמים מאוד פשוט. היום זה מאוד פתוח. יש את הטרש תדרס, שזה עושים חודש לפני. באים עם צבעים, או עם בתוך המים, או מתחת למים. אז היית אומר למישהי, בואי תתייחסי לה כאילו ונשפוך עליך צבע. אתה אומר לך, מה, לאן אתה הולך? מה? שפכת עליך צבע. שלא, ההפך, בדיוק. אז בוא נדבר שנייה אחת על האלבומים. לגבי האלבומים, יש היום מגוון ענק. עדיף להיות במקום שיש בו את כל האפשרויות, כך שתוכל לבחור לעצמה. אפשר לראות? אפשר להסתכל? כן, מה שאתה מראים כרגע זה סגנון וינטג'. הווינטג' זה בעצם, אתה אומר כאילו מה, זה בא לידי ביטוי בצבעים, בשיטת הצילום? יש מגוון של צבעים שאפשר לשנות. זה יכול להיות מספיה, שחור לבן. אוקיי, זה הווינטג', מה יש לנו פה? זה הסגנון הקלאסי יותר. לא יותר, הוא גם קלאסי. גם הוא השתנה בשנים האחרונות, כן. לא? קלאסי היום הוא עדיין נפוץ, כמו שהיה פעם, או שזה משהו שהתרחק קצת מהעולם הזה? אתה יכול להחליט שאתה רוצה גם מזה וגם מזה. אז זהו, אפשר לערבב סגנונות? כן, זה שלך. 2,000 תמונות, אתה אומר, באירוע בערך, פחות או יותר, קשה לבחור. יש אנשים שלוקח להם שנים. אתה יודע, 2008 היה לפני חודש בחירה של תמונות. 2008, אנחנו מדברים על 5-6 שנים אחורה. וזה קטע מאוד חשוב שבפעם הראשונה שמקבלים את הדיסק, בדיוק אז לבחור תמונות, ואגב, גם בזה יש לנו את הדף שאנחנו נותנים, כמה תמונות לבחור מכל נושא. טוב, אלירון, המון תודה. עזרת לי רבות. כיף. אני חייב לחזור לזוג שהשארתי ככה מאחורה, אוקיי? אחלה. ביי להתראות. ביי להתראות.